ברקוביץ' לשלוש, בחוץ. כדור, פרצבי לוקח אותו, נסטרנקו לוקח אותו, משחקים פה כדוריו. וזה ובסטר, והנה ליבינגסטון, הפעם עושה את הנקודות, לא מקבל את העבירה. מקום תשיעי. דן שמיר יצא מתפרצת עם הכדור, בהתקפה הזו יעבור דרך הטבק, עובר גם עובר, גורקה בטירוף, הרצליה בטירוף, הקהל שלה על הרגליים. מקום שמיני. בצד השני, דיאנדרי קיין אמור לסיים את זה בקלילות! מה זה קלילות? מקום שביעי. מקום שישי. עכשיו שלום יאו, שיוצא קדימה. זה אחד על אחד, הוא דוסר, לוקח אותו לסל, משאיר את זה לאלכסנדר! פסק זמן גורקה, יבוא אל חולון, מתחה את המשחק הזה. מקום חמישי. ג'ונסון, מחליף לסל, איזה דק. מקום רביעי. מקום שלישי. איפה ילך הכדור? הוא הולך לצד באומן, באומן, לוקח זריקה, באומן קולע! הולכים פה להערכה! איזה סול של באומן, 74 לכל! מקום שני. צ'קסון, רול, דיברטולומיאו פנוי, גם הוא רוצה שלשה, הוא קולע! ותראה מה זה, במקום 8, נהיה 3 עם חטיפה תל אביבית, שוב דיברטולומיאו לתלם, שיגר! למה שוויון? מכבי מובילה! שש נקודות בשש שניות של ג'ון דיברטולומיאו! מקום ראשון! אדירה! ג'ייסון סיגנר!